היי בנות, כאן מירי, תודה רבה שחזרת לנערות שלי. אוקיי, לא. It's hard sometimes, just to wait too much, but it's fun to fantasize. Die, Paul, die, Paul. No. מה זה היה? טוב, נראה לי שפתחתי חלק לא נכון. את שוב, the false lashes, מסקרה של אסנס. לשפתיים אני הולכת לשים עם הגרסה. אני אביא אותו עכשיו. בסרטון של היום אני הולכת לעשות לכן בעצם בסרטון של היום של 10 המוצרים שבאמת להגיד לכן מה אני חושבת עליהן. מסיכה נוספת ש... ממש מבאס. אני הולכת להראות לכם וכאילו ואחרי שהם גילה לפי דעתי ואחרי ש... היי בנות, סתם עוד לא התחלתי, אני לא יכולה, אני מתרגשת מדי. אני לא יודעת, עשינו סרטון שלם. זה פעם זהו? לא, יותר מדי התקרבת. זוזי. טוב, יאללה, בסדר. חלאס, חלאס. טוב, מה צריך להגיד שכאילו... נכון, בסרטון. זהו, זה המון דברים להגיד בהקדמה. סבבה, אוקיי. מה אני אעשה? היא נתקעה. נתקעתי, אני לא יודעת מה להתחיל. אוקיי, אני לגמרי הולכת לנות מחום היום. אני חושבת ש... So I'm taking my time on my ride, I'm falling. So I'm taking my time on my ride. Taking my time on my ride.
שנייה.